שלום לכולם. אחד המשפטים שהיית בהרצאה שלה אמרה, היא אמרה, יש כתבי מלחמה, יש כתבים צבאיים, ומה עם כתבי השלום? וכאן חשוב לציין שרוב הכתבים הצבאיים הם בעצם גברים שמביאים זווית גברית. זה אלו שהגיעו מיחידות צבאיות, השתתפו במבצעים צבאיים, היו אולי בתפקידי פיקוד. חשוב להבין שכדי לדווח במהלך מבצע, אם אתה עיתונאי, אתה צריך להתחכך עם המפקדים באופן חיובי ולא לבקר אותם. אם זה נחשב בעיניך ככתב והישג לדווח במהלך מערב שאתה נמצא בלבנון או בעזה, ואתה רוצה להיות שם, יקשה עליך לבקר את הצבא או את הגישות הביטחוניות של משרד הביטחון. ולא פעם אנחנו רואים את איך בעצם התקשורת, היא לא מגויסת, אלא היא פשוט מתגייסת למען האינטרסים הצבאיים, ולא למען האינטרסים האזרחיים. במיוחד אפילו בזמן אימות, דווקא כשיש מלחמה, שזה הזמן הקריטי לצאת בביקורת, אנחנו רואים בעצם אולפנים, אלה גברים בדרך כלל, שמנסים להסביר לנו את החלוקה של הם ואנחנו, במקום אולי חלוקות אחרות שהיו יותר טבעיות, כמו אלה שנפגעים ומול אלה שמקבלים את ההחלטות על איך לפגוע. אז אני רוצה רגע לדבר על אחד הדברים המשמעותיים שדיברו עליהם מעבר לקורונה על סדר היום האחרון. זה בתקופה האחרונה דיברו על סיפוח, על בקעה, ובאמת השאלה מה התפקיד של התקשורת, מה היא בעצם אמורה להביא לנו. אם אני הולך וכותב את המילה סיפוח בגוגל, אז התוצאות שאני מקבל הן כל מיני דברים, מה אנשים אומרים על הסיפוח, ומה אומרים המתנחלים, ומה אומרים הנהיגים, ואין לנו כמעט שום אמירה, אם אני עושה את החיפוש סיפוח, אני אכתוב את המילה בקעה, אז אני אקבל גם כן תשובות דומות, שבעצם אנחנו לא מקבלים שום דבר שמדבר על הפלסטינים בעצם. אז התפקיד של תקשורת זה באמת גם להביא את הקול של הצד האחר, ולא רק מה כביכול טוב לממשלת ישראל. התקשורת בעצם היא יכולה גם להיות הרבה יותר יוזמת ואקטיביסטית. הרבה פעמים כשאנחנו בוחרים לאן ללכת עם המצלמה, אז ההחלטה היא גם איך אנחנו משנים את פני המציאות בשטח באמצעות המצלמה, ולא רק לשבת ולראות לסקר את מה שהיה, אלא גם להשפיע בהתרחשות עצמם. לדוגמה, ותכף אני אראה איזשהו קטע מהבקעה בהקשר הזה, אבל אם נגיד אנחנו, יש אירועים שהפלסטינים מקיימים, כמו לדוגמה, מסיק זיתים, תקופה שבה הם אמורים להגיע לעצי הזית שלהם ולמסוק את הזיתים, ואנחנו יודעים שאם הם יהיו שם עם עצמם, והצבא יגיע וינסה לגרש אותם, המתנחלים יבוא ותהיה אלימות, ויוציאו להם צו שטח צבאי סגור, אז אם לדוגמה הצוות תקשורת יוצא לשם ומלווה את תהליך המסיק, אז התמונה היא לחלוטין שונה. אז אני אראה רגע איזשהו קטע, שני קטעים מתוך כתבה, לאו דווקא שקשורה במסיק זיתים, אבל כן סיוע לפלסטינים בבקעת הירדן, אותה בקעה שרוצים לספח, גם קצת נראה ונרגיש את אותם פלסטינים שם. הכתבה נקראת פרובוקטורים בבקעה, כי הרבה פעמים הפעילים הזה פעילי תאיוש, ולאו דווקא פעילי תאיוש שמסייעים שם, והרבה פעמים הם מבחינת התקשורת המרכזית נחשבים כביכול פרובוקטורים. אז נראה שני קטעים מתוך זה. מה שקורה עכשיו זה שהסוסים מגיעים ומנסים להפחיד את הצון של את המרעה של הפלסטינים, וממש דוהרים לתוך הצון. אל תקרבו, אל תקרבו. אני מבקש מכם להתרחק, אבל לפחות לא להתקרב לצון.
بجيب الغنم، بجيب الكلب، بجيب الخيل مثل ما شفت. كل يوم مشاكل، كل يوم مشاكل. إذا في من تبعين التعايش يعني بيبقى شوي هادي، بس إذا فيش مشاكل، مشاكل كتير كتير تتروح عند البيت. كيف الحال؟ الحمد لله. בלב ביקת הירדן, קהילת רועי הצאן של רשש, המונה 80 אנשים, נאלצת להתמודד עם הנוכחות המאיימת של המתנחלים מהמאחז הסמוך, מלאכי השלום. פעמים רבות, היחידים שעומדים לצידם הם פעילות ופעילי זכויות האדם שמגיעים לביקה כדי ללוות אותם בזמן המראה. מה הבעיה שלך עם הרועי פה? אפשר לדעת מה הבעיה שלך? מטריד אותי, גברת. يعني مش بس بصروخ بك حتاك بقول لك هذا ما بخليك الا بتطلع من المنطقه وبقول لك انت هاد ممنوعه يعني وبطلق الكلب على الغنم والخيل ومثل ما شفت انت قبل شوي شو عمل وانت موجود كيف لو مش موجود انت بعمل اكثر الغنم بالخيل يا حنان الطريق حنان الطريق طريق لهناك ليش مشاكل انت تبدل ما بعضهم ها يعني انت شفت قبل شويه بالخيل هذا غنم معشر يعني فيها ايه اوكي اذا الكتا شرينا السيوم ده بمعنى شو امر له اوكي انت جيبور كشتا ايتام سمعت ايت ايتام ده التكشورت بيلت ايو اللي نمصايم شاما كما بونيترت المציوت ام الناس اللي مسوسين شاما عشان برمه של עליונות ام اپيلين لو نمصايم شاما اسرائيلين لو نمصايم شاما ام التكشورت لو نمصت شاما וזה לא ערוץ 2, 1 או 10, אלא תקשורת אקטיביסטית. אז כשהיא נמצאת שם, היא משנה את פני המציאות, ומבחינתנו כתקשורת שלום, עיתונות שלום, זה חלק מהעשייה. אני אראה רגע עוד קטע, ואחרי זה נשחרר גם את המיקרופון ככה לאיזה, אם יש איזה שם שאלות, ואז נמשיך. אז אני אעבור רגע לעוד איזשהו קטע, שבאמת פעילה מתא איוש מדברת ואומרת איך היא רואה את התפקיד שלהם שם. מי שעומדים לצד הפלסטינים הם פעילות ופעילי זכויות אדם ישראלים, אשר פעמים רבות מגינים בגופם על הרועים, מבקשים מהצבא להציג אישורים, ולא פעם נוכחותה מאפשרת לרועים לצאת למראה בתחושת ביטחון. האם אלו הם באמת הפרובוקטורים כפי שהם מוצגים בתקשורת המרכזית? בדיוק ההפך ממה שאומרים עלינו, אנחנו מורידים את מפלס האלימות, אנחנו לא מרימים אותו, גם עם זה שהחיילים מתנהגים קצת יותר באנושיות אל הפלסטינים, וגם המתנחלים פחות אלימים, כי הם יודעים שהם מתעדים אותם. הם לא משלמים מחיר הרי אף פעם על שום דבר שהם עושים, אבל הם כן יודעים שיש לזה איזשהו הד תקשורתי שהוא לרעתם. אנחנו כאן כי אנחנו מאמינים בצדק. אני הרבה פעמים אומר לאלחנן, שהוא אומר שאנחנו פרובוקטורים, שככה פרו אמר למשה אהרון. כל מישהו שמכניס לאנשים רעיונות מוזרות כמו שיש זכויות, הוא הפרובוקטור. הלו, תוריד את הידיים. תוריד את הידיים. אנחנו משתמשים בפריבילגיות שלנו. יותר קשה לגרש אותנו ולהפר את החוק איתנו, למרות שעושים את זה, מאשר הפלסטינים. אין ספק שהנוכחות שלנו שם תורמת ליכולת שלהם לצאת חזרה לאדמות מרעה. אחד מההצלחות שלנו זה העצמה. אנשים כאן, לפני כמה שנים, רק היו רואים כאן את המתנחלים צופים עליהם למעלה, היו נשארים במאהל. היום גם כשאנחנו לא כאן, באומץ רב, הם באים, הולכים, גם בלעדינו, ומתעלמים עד כמה שאפשר מהמתנחלים. הדבר שהכי מפחיד את מדינת ישראל זה שיתוף פעולה לא אלים, בין יהודים ופלסטינים, כי זה הדבר שהכי מערער על העליונות של היהודים. זה שישתפו פעולה באופן לא אלים. שיתוף פעולה אלים הם מתים, זה דבר שהם הכי אוהבים, כי הם יודעים גם להתמודד עם זה הכי טוב. אז אני קצת מתרחק רגע מהסכסוך, למרות שתראו שזה גם חוזר לשם, אבל אחד מהתפקידים שאני לפחות רואה בתקשורת, שהיא תקשורת שלום, זה גם תפקיד חינוכי ואנטי-מיליטריסטי, ואם אני ככה מתכתב עם גם מה שאיתה אמרה בהרצאה הקודמת, אז אני אראה איך אנחנו מחנכים את בעצם איך כיום מחנכים את הדור הצעיר בכך שאנחנו מעלימים את הסבל של מישהו האחר. ואני פה דווקא הולך לנושא מאוד טעון, ואני אראה רגע איזושהי כתבה, נראה אותה כרגע במלואה. האם
האם שמעת על קורבנות של המשטר הנאצי שאינם יהודים, שהיו גם במחנות ריכוז והשמדה? כן, כן, בוודאי שאני יודעת. אנשים שהיו מוגבלים. ידעתי שהיו עוד אוכלוסיות, אבל לא ידעתי שלכל אחת היה תג משלה בצבע אחר. אני יכול לנחש שהשחור זה לכהי אור. אדם זה קומוניסטים, אני מנחשת. מי יודע את איך ענדו משולש ורוד? כנראה נשים. כמעט. גייז, אוקיי. פולנים, סגול, אדום צוענים. ושחור אין לי מושג מאוד, מי נשאר. הטלאי הצהוב הוא חלק בלתי נפרד מהזהות היהודית-לאומית ומעברנו הקורבנים מתקופת השואה, והוא מהדהד את המספר הבלתי נתפס, 6 מיליון. לצד השואה של היהודים, נרצחו באותה התקופה מיליוני אזרחים נוספים על ידי המשטר הנאצי. רוסים, פולנים, צוענים, פגועי נפש, הומואים ואחרים. כמו היהודים, גם קורבנות אלו נשאו טלאי לצורך סימון, וגם הם הוסמו במחנות ריכוז והשמדה. בצד הרצח של היהודים באירופה, נרצחו מיליונים של לא יהודים. יש חלק מהחוקרים שמעריכים את המספר שלהם ב9 מיליון קורבנות, ואחרים אפילו אומרים שזה יכול להיות שזה קרוב ל20 מיליון. זו טרגדיה, אפשר לומר, אנושית, שקרתה להמון המון אנשים, להמון המון קבוצות, ושאנחנו מחברים יחד את כל האירועים, אז יש לנו הבנה יותר עמוקה לגבי המורכבות של הנאציזם, המכניזם של תורת הגזע הנאצית, וגם אפילו את אירוע השואה עצמו אנחנו יכולים להבין יותר טוב. אחרי שזיהתה שרית את חוסר המודעות הציבורית לקורבנות הלא יהודים של המשטר הנאצי, היא הובילה לעריכת אסופת מאמרים בנושא בשיתוף פרופסור יאיר אורון. הספר יצר עניין רב והתקיימו סביבו כנסים במטרה להעלות את הידע והשיח בנושא. מוצאים את הצוענים לתאי הגזים, והצוענים מנסים להיאבק בשיניים, בידיים, לשרוט, לוקחים אותם לתא הגזים, זה קרוב מאוד, ובכל הזמן הזה נמשכו הצרחות והצעקות. אחרי כמה שעות הסתררה דממה. משום שהם חשבו שמדובר כאן בסוג של סטייה או מחלה, הם שלחו אנשים שהוגדרו כהומוסקסואלים, שהוכתמו בפשע של ההומוסקסואליות, למחנות ריכוז. אתה יודע, אבל אם אנחנו משווים להומוסקסואלים נניח ולצוענים, אז ממש הסיפור של דובה הוא אלום בהשוואה לשאר הנרדפים. We got a book from Switzerland which is called Crusade Against Christendom, and it gathered material from concentration camps in Germany about Jehovah Witnesses. It gave details, it even had plans of the camp. למרות מיליוני קורבנות הנאצים הלא יהודים, ממעטים מערכת החינוך והמוסדות ללימוד והפצת השואה לעסוק בקורבנות אלו. נשאלת השאלה, מדוע? השואה היא סיפור סבלם, השפלתם ורציחתם של היהודים. כל הקבוצות, למעט היהודים, לא נועדו להיעלם מעל פני כדור הארץ. רק היהודים לא היו אמורים להימצא כאן עכשיו. עצם לידתם היא כבר טעות, הם לא אמורים היו להיוולד. וזה הבדל עצום. ההתמקדות בקורבנות היהודים משתקפת היטב במסעות של הנוער למחנות ההשמדה בפולין. הכוונה זה שהנער הישראלי יצא למסע הזה, ובסופו של דבר תתחזק הזהות הישראלית שלו והזהות היהודית שלו, ותחושת אין ברירה והעולם כולו נגדנו, וחייבים להתגייס לצבא, והחשיבות של מדינת ישראל. ישנם מדריכים שמנסים לקדם לקחים אוניברסליים במהלך הסיורים לאושוויץ עם הרחבה על הקורבנות הנוספים. זהו מסע שיותר מרחיב את הדגש על הנושא האוניברסלי, על הערכים אוניברסליים. איך יכול להיות שאנשים הופכים להיות לכל כך רעים? איך יכול להיות שאנשים הופכים להיות במהירות כל כך בזק למכונות של הרג? מצד שני, האם דבר כזה יכול לקרות פעמים נוספות? האם דבר כזה יכול לקרות גם לנו? כמו שאנחנו רוצים שילמדו על הנספים בשואה היהודים, העולם שידע על זה, אז ככה גם אנחנו צריכים לדעת על הנספים האחרים שהיו בשואה. להבין שהאוכלוסיות האחרות הן
גם נפגעו, שהולוקוסט זה לא בבעלות יהודית בלבד, ואולי דווקא דרך זה יבינו את סבלן של אוכלוסיות אחרות גם היום. זאת אומרת, להבין שגם היום יכולה להיות שואה, אנחנו מדברים על שואת העם הסורי. לימוד הלקחים האוניברסליים של השואה בעולם הטריד גם את ממשלת ישראל, אשר קיימה לאחרונה דיון בכנסת. החשש הוא כי לימודי שואה הם לקחים על זכויות אדם, קליטת פליטים, תוך התייחסות לאירועים פוליטיים עכשוויים, מגמדים את האסון שקרה ליהודים. ברגע שאנחנו מחנכים דור שלא מוכן להתחשב בדעה של קבוצה אחרת, לא מוכן להקשיב, לא מוכן לנסות להבין, אז ההתנהגות שלו היא התנהגות תוקפנית. אנחנו היינו מיעוט שנרדף. לפיכך, אנחנו חייבים להיות סופר סופר ערניים לבעיות של מיעוטים אחרים שנרדפים. שכמו שאנחנו נרדפנו, אנחנו רוצים לעמוד בחזית המאבק כדי לעזור תמיד לאלו שנרדפים, כי את זה, את הרוע, כבר ראינו. מה שככה, אני יודע שאנחנו בזום, אבל אם נגיד היינו בכיתה, הייתי שואל בהרמת יד, מי מכיר מי זאת היבה אל לבדי? אולי השם לא מצלצל, אבל אם אני הייתי שואל מי זאת נעמה יששכר, אז אני מניח שרובנו זוכרים שזו בחורה ישראלית שנעצרה ברוסיה עם האשמה על החזקה של חשיש. והיה סביב הדבר הזה, כל מהדורת חדשות נפתחה עם האירוע הזה, אבל במקביל, ממש באותו זמן, הייתה אזרחית ירדנית ממוצא פלסטיני שנכנסה לישראל, ולא הואשמה בכלום, פשוט נכנסה, הכניסו אותה למעצר מנהלי, ככה שאפילו לא ידעה למה היא נעצרה. נדמה לי שזה היה קרוב לחודשיים, היה מאבק בעולם סביב הדבר הזה, היא הייתה בשביתת רעב, היו הרבה פעילים שהתייחסו לנושא הזה. ופה זה דוגמה איך תקשורת מרכזית מאוד עסוקה בנושא אחד, ובוחרת ומתעלמת שלא להתעסק בנושא אחר. אנחנו החלטנו לעשות איזה משהו קצר סביב הדבר הזה, אני אראה מתוך איזושהי כתבה שעשינו על מיצג של נשים, נשים יהודיות בישראל ארגנו בלב תל אביב מיצג של מה זה להיות עצורה וכפותה במעצר מנהלי. של התא השקוף הזה, שכל הנושא של מעצרים מנהלים, אנחנו מרגישים שזה מאוד שקוף לחברה הישראלית. היא לא כך מודעת לזה, היא לא כך רוצה לדעת לזה. כשאנחנו נחזור חזרה לנעמה יששכרוב, שהציבור סוער ממה שקורה ברוסיה, אבל לא מה שקורה במערכת שלנו. כעקרון, המאבק פה הוא לא למען דמות מסוימת, אסירה מסוימת, אסיר מסוים, אלא נגד הצווים המנהליים ככלל, כעונש גורף או כשיטה גורפת, כמדיניות גורפת. היות והיבה, כמו הרבה אסירות ואסירים פוליטיים, התחילה בשביתת רעב. החלטנו שאנחנו מציבים את התא הזה פה. הרעיון היה שאנחנו נתחלף כל שעתיים במשך 35 שעות. תשב אישה כפותה במשך שעתיים עם עיניים מכוסות. חשוב לנו אחר כך לשמוע מכל אחת מהן איך הם הרגישו עם השעתיים. זאת חוויה מזעזעת.
כל הרגשות וכל המחשבות והכל עוברות סטפ ביי סטפ במשך השעתיים האלה. וזה נורא, בגלל שאני יודעת שהזמן שלי כאן הולך להיגמר עוד מעט. אני יודעת שהיא שם. בזמן שאין לו עוד יד לילה, וילדת מתי יוצאת. פשוט חסרת אונים לגמרי. אם ראו אותי חלילה, היו כל אימו עוצרים. אני חושבת שכל העיניים של המדינה היו נשואות אליי והיו מנסים לעזור לי, ואני חושבת שלא היו נותנים לדבר כזה לקרות. אני מסתובבת לו יומיים ברשת ורואה את התגובות. השב"כ יודע מה הוא עושה, אין לנו מושג מה היה שם. כל מיני כאלה אמירות כאלה קשות וקשוחות ואדישות. בעצם הרבה אנחנו מדברים על הסכסוך, אבל הרבה פעמים אנחנו, כתפקיד של עיתונות, זה לא רק לדבר על הסכסוך, אלא לדבר על הפתרונות. והרבה מהפתרונות לא תמיד מוצגות באמת בתקשורת דברים שהם יותר מעמיקים. יש פתרונות שמדברים על מדינה אחת, יש פתרונות שמדברים על שתי מדינות לשני עמים, יש פתרונות כמו ארץ לכולם, שתי מדינות מולדת אחת. יש כל מיני, וכמעט ולא נותנים לפתרונות מקום, בטח לא את אותו מקום שנותנים לסכסוך עצמו. וצריך לקחת בחשבון שהסכסוך הוא לא התחיל דווקא ב-67, התחיל ב-48, ואולי עוד קודם יש אומרים, וכשמדברים על פתרון לסכסוך, צריך גם להתעסק עם האוכלוסייה הערבית הפלסטינית שחיה בתוך ישראל, יש מאות אלפי עקורים שנעקרו מהבתים שלהם וחיים בישראל. אז ליווינו איזשהו פרויקט כזה של עמותת זוכרות, שבעצם הם עשו מספר סדנאות לאזרחים ישראלים, יהודים, לימדו אותם והסבירו להם והפגישו אותם עם הנושא הזה של הנגבה, עם נושא של שיבה, בהיבט של להתמודד איך אפשר לפתור מבחינתם, מבחינת הישראלים, מה דעתם על הנושא. אז מה שאני ככה אסיים איתו, אנחנו נראה קטע שאותם חבר'ה ישראלים נמצאים באיזשהו סיור של תהליך למידה, כשהם מודעים לזה שהם מצולמים, והם התבקשו לדבר ולהגיד מה הרעיונות שלהם לגבי יישוב הסכסוך עם הפלסטינים, עם הפליטים הפלסטינים שכיום נמצאים לדוגמה בבית לחם, כשהם הולכים לסייר באזורים כמו בית ג'וברין, מקומות שהם בתוך הקו הירוק, ובעצם יש שם כרגע יישובים יהודיים, ומה הם רוצים להגיד לאותם פלסטינים שכרגע גרים שם היהודים, מה העמדות שלהם, מה הדעות שלהם, ורואים באמת את התהליך שהם עוברים. אז אנחנו נראה את הקטע הזה, ואז אני אסיים. אני מרגישה קורבן של הציונים. באיזה שום מקום ששיקרו לי, שלא סיפרו לי את האמת, אני קורבן של השיטה. הייתי צריכה לפתוח את העיניים לבד ולספר את הסיפור לעצמי מחדש ולמצוא את האמת. אני בעצמי. כלומר, ברור לי שאני עכשיו בצד, אחרי שגיליתי את האמת, אז הייתי קורבן של השיטה, ועכשיו אני לוקחת אחריות ואומרת אוקיי. כן, אני מבין מה שאת אומרת, אבל מי הם בעלי השיטה? כאילו, מה זה השיטה? זה לא דבר אבסטרקטי. השיטה היא של השלטון, השלטון היהודי הציוני שמחק את המקום הזה. שמחק, שלקח אותי פה לטיול שנתי ולא סיפר לי שאני הולכת בין גברים, הוא סיפר לי שאני הולכת מקסימום לחפש פטריות. פטריות. ללקט. ברבן יש חלקים שהם מיושבים עכשיו על ידי ישראלים, יש חלקים ריקים. אני מניח שהשאלה היותר קשה תהיה לגבי המקומות המיושבים היום. יש פה שכונה ענקית ועיר ענקית שנקראת בית שמש, שהיא נבנתה על ידי רבן. איפה הוא המקום שלה בשיבה? אני הייתי רוצה לראות את הפלסטינאים בני דיר רבן חוזרים חזרה אל היישוב. איך לעשות את זה? זה לא פשוט, אבל אפשר לעשות את זה. זה יותר עניינים טכניים, ויחד עם זה צריך, ואני מצפה שמכם, ערביי דיר רבן,
להכיר בעובדה שגם אני חי כאן, וגם אתם, הזכות שלכם היא לחיות כאן. לא פחות משלי, אולי גם לא יותר, אבל הזכות שלכם ושלי הן זכויות שוות, ואני מצפה שנחיה יחד במדינה דמוקרטית, שבאמת יש שוויון זכויות מלא מבחינה הזאת, ואפשרות לתת ביטוי גם להגדרה האתנית של העם הפלסטיני, וגם להגדרה האתנית של העם היהודי. ומה לדעתך הישראלים אמורים לעשות בשלב הזה, טרום שיבה? קודם כל שיכירו, שיבואו, שיצעדו כאן כמה שיותר אנשים, לא ביערות קקל, אלא בכפר דיר אבן. זה המטרה, שיבואו ויכירו ושהילדים בטיולים השנתיים שלהם יבואו ויספרו את מה שהאמת ולא את מה שסיפרו לנו. צריך קודם כל לשכנע את האנשים שאתה לא בא לקחת להם שום דבר ואתה לא בא להאשים אותם בשום דבר, אלא אולי ללמד אותם מה היה, לדבר על מה שהיה, כי הם לא יקשיבו, הם לא ירצו להקשיב, יש בהם הרבה פחדים. זה ברור. אבל אתה כן בא לקחת, אבל אתה בא לקחת פריבילגיות. יש להם פחדים. אתה בא לקחת זכויות יתר. אתה כן תצטרך לחלק רכוש או לשלם. גם וגם, סביר להניח, אבל אתה נותן ביטחון ונותן עתיד. אבל אי אפשר בלי התחלה של הכרה. ברור, אבל גם זה, זה קשה, כי יש התנגדות של הכחשה. נכון. כי גם בדימוי נכון. עצמי, אתה לא רוצה לחשוב את עצמך. מה שאני רוצה, קודם כל, להפסיק עם הכחשה ולעשות פעולות ראשוניות להכרה. ומה באמת אתה חושב, אם אתה מאמין בתיקון בזכות שיבה, אז מה, איך אתה מסתכל על בתים שיש בהם משפחות יהודיות? כל מודל של שיבה הוא מודל שתחזור כמה שיותר קרוב לאזור שלך, הפליט יחזור. וכמו שאני אומר, מאז שהתחלנו לדבר על הנושא, צריכות להיות תוכניות קהילתיות, חינוכיות, תרבותיות, שילמדו לחיות ביחד. וזה לא תפור בטח לא על התפיסה הציונית. ומבחינת הרכוש עצמו, נגיד בית ספציפי? צריך להיות פיצוי, פיצוי חומרי על הבית המקורי, כמו שיש פיצוי על כל המאות מיליונים ששווה היום הרכוש שנגדף, עם חוק הרכוש הנפקדים. מה לדעתכם פלסטיני היה אומר? היה בא ורואה את הבית שלו, איך אתם מדמיינים שהם היו רוצים את התיקון או הצדק שלהם? I can't imagine the feeling. It's hard, but I can also imagine that the Palestinian wouldn't accept to live here. Let's say the kibbutz would say, yes, come, the house is yours. I wouldn't accept. I would feel humiliated. I don't know, it's not my place anymore. It wouldn't be my place anymore if it was with me. אני הייתי רוצה, אם בצד הקורבן גירוש, קורבן פלסטיני של בית, של שטח, זה אם אני לא יכול לחזור, או לא הייתי רוצה לחזור לאותה קהילה, לפיזית, למקום, כן הייתי רוצה הודעה, לא באשמה אישית של הבן אדם שקיבל בית, כי אולי לא הייתה לו ברירה. כן, כמו שאני לא יכולתי לבחור כשהגעתי לארץ איפה אני אגור, אלא מה שנתנו לי. אבל כן הייתי רוצה שיכירו באבל שעשו לי. זה ככה התכנים. אירופה, במקרה הזה, זה דוגמה בעצם איך מקרבים אזרחים יהודים, ישראלים, לעסוק בסוגיה. זה לא אומר שהם כותבים עכשיו תוכניות פעולה, אבל בעצם הם מתקרבים להתעסק עם הסוגיות. כי מי שרוצה להיות אופטימי ומאמין שיום אחד יהיה כאן שלום ויהיה פה פיוס, יצטרך להתעסק עם התכנים האלה. ויש כאלה שמאתגרים את עצמם ומוכנים להיכנס לזה היום. יש כאלה שהם אומרים, אולי אני מכין את ארגז הכלים, שכשכבר ידברו על פיוס ועל שלום, זה לא ייפול עליי פתאום מהשמיים ולא נדע מה לעשות. אז תודה לכולם. שוקרן. שוקרן. שבוע טוב. תודה רבה. ביי. לקרוא על עצמכם. ביי. ביי ביי. Thank you.